חיים שלי, שנייה לפני שהמלדת שלך עומדת להיגמר, הכנתי לך הפתעה קטנה. אז תהני, ומזל טוב, אוהבת אותך. לילי, נשמה של זהב, מזל טוב אהובה שלי. תטרפי את החיים, תהיי בריאה חזקה ומאושרת, אמן. ושיהיה לך רק טוב, אוהבת אותך. לך יקרה, אני אוהב אותך. הפי ברסדיי, יום הולדת שמח, אני טרוטו, סוס אהוב שלך. רק בריאות, הרבה שמח והרבה נשיקות. ותבואי לבקר אותי מתי שתוכל, כי אני מת אלייך. כן, נתי, מה יש לך להגיד? לילך היקרה, המון מזל טוב, בריאות, אושר, פרנסה טובה, נחת. תודה רבה על כל העזרה, אוהב אותך המון. על מי אתה? אפונה! מזל טוב לילך, עד 120, אוהב אותך. תמשיכי להיות הדודה המועדפת. הרבה בריאות, עד 120. לילכוש, אהובתי היקרה, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב. שתמיד תהיי מאושרת, ושתמיד תחייכי, ושתמיד תקבלי כמו שאת נותנת לכולם, עם הלב הענק והגדול שלך. שנמשיך להיות שותפות להגנה, ולתפוס את כל הכדורים. וזהו, איזה כיף שהכרתי אישה כמוך. אני שרופה עלייך, ותחגגי היום. ואני מחכה שניפגש, שנחגוג גם אנחנו. אז יום הולדת שמח, יפה שלי. ביי. לילכוש, חברה שלי מתוקה, מזל טוב, אני אוהבת אותך. תמשיכי לעשות מה שאת אוהבת, ליהנות, לטייל, לרכב על סוסים. אוהבת אותך הכי בעולם, את חברה מדהימה. לך מזל טוב עד 120, בריאות, אושר והצלחה, אוהב המון. תותי שלי, יום הולדת שמח, מזל טוב. מקווה שהופתעת מכל הסרטונים שמיקה הנסיכה הזאת ידעה לעשות לך ולאסוף. שתמיד יהיה לך נחת מהילדה המהממת הזאת שלך. אז קודם כל שוב, מזל טוב. אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם. שתמשיכי להיות עם האנרגיות הכי מושלמות שיש. עם הלב הכי ענק. שתצליחי בכל מישור, בכל דרך. שתמיד תהיי אהובה על כולם. עם שמחה וברכה ובריאות. ואני אוהבת אותך הכי בעולם, יפה שלי. ותהני מהיום שלך. I love you. היי לילי, מלא מזל טוב. בריאות, אושר והמון אהבה. הגעת לגיל שאפשר להתחיל. לכי מאמי, המון מזל טוב, לב זהב שכמוך, מגיע לך רק טוב, אוהבת. לך יום הולדת שמח, אני מאחל לך שתמשיכי לחגוג את החיים, לקחת הכל בקלילות, תמיד תהיי מאושרת והכי חשוב בריאות. אוהב אותך המון ושיהיה הרבה מזל טוב. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, אהובה שלי. אוכתי, אני מאחלת לך את כל הטוב שקיים בעולם. אוהבת אותך, תמשיכי לעשות חיים. שרק תהני, ושנעבור חוויות טובות. אוהבת אותך, שולחת נשיקות. Love you. לילוש, חברה אהובה ויקרה שלי, אני מאחלת לך המון מזל טוב עד 120. אני אוהבת אותך, תמשיכי להיות הפרטנרית לטיולים, למסיבות, לחוויות, שנמשיך לחוות כל החיים עד 120 לפחות. תמשיכי להיות לב ענק כמו שאת, כולך לב. מאחלת לך נחת מראובן, שתמיד הוא יתחנף אלייך, הוא יאהב אותך, הוא יעוף עלייך, הוא יתנהג אלייך כמו מלכה, כמו שאת. נחת ממיקוש המתוקה, רק בשורות טובות ממנה כל הזמן, תשמעי ותהיי גאה בה. שיהיה לך רק טוב, אין עלייך, חולה עלייך, אין לך מחליפה.
אז ככה, לילכוש אהובתי, הרבה מזל טוב, אוהבת אותך. איזה כיף שאת בחיים שלי. שרופה עלייך, תחגגי. ותכף נפגשות. דודה, המון המון מזל טוב. מאחל לך את כל הטוב שבעולם, בריאות, נחת, שמחה, אושר. מאחל לך כל מה שאת מאחלת לעצמך ויותר מזה. אוהב אותך, מקסימום, שיהיה לך יום הולדת שמח. לחצה, מזל טוב וכל הברכות לאחר הברכה המקיפה של אמא וואחד גיל 45. המשיכי כך במרצך הבלתי נדלה, בריאות, אהבה וכיופים ממני אבא. נשיקות ואהבה. לילכי ביתי אהובה, מזל טוב ליום הולדתך 45. כדי שאני לא אשכח שום דבר, החלטתי להקריא את הברכה. ליבי מלא בהתרגשות, גאווה והמון אהבה. גאה בך על מי שאת, אשת חיל של ממש. לב רחב, מכיל ואוהב, בת זוג נאמנה לראובן, אמא למופת למיקוש, שמעריצה אותך ואין פלא כשהיא זוכה לגדול לצידך, ללמוד ממך ולצמוח באהבתך. בדרכך המיוחדת את נוגעת בלב של כל מי שסביבך, תמיד נכונה להגיש עזרה ותמיד עם חיוכך המקסים, וזוכה על כך לאהבה והערכה. מאחלים לך אבא ואני בריאות טובה, אושר, שמחה ואהבה, שיחבקו אותך תמיד, שחייך יהיו מלאי חוויות טובות ונעימות, שתמיד תהי מוקפת ומחובקת באוהבים, ושתבוא ברכה בכל מעשה ידייך, שנזכה לרבות ממך רק נחת. חיבוקים ונשיקות. לילכוש המהממת, מזל טוב, עד 170, ושתחי את החיים הכי מאושרים שיש לך. אני אוהבת אותך, ואיזה כיף שאני מכירה אותך, ותשמחי הרבה על עצמך ועל החיים. נשיקות. לילך היקרה והמקסימה, אנחנו מאחלים לך המון מזל טוב ליום הולדתך, בריאות ואושר, הרבה רכיבות טובות, שתמשיכי להיות אמא נפלאה למיקה המקסימה, ותשמרי לנו על ראובן היקר, אוהבים אותך המון, המון המון, מזל טוב. חיים שלי, אהובה שלי, אני מאחלת לך את כל הטוב שיש לעולם להציע, שתהי בריאה, שתהי מאושרת, שתעופי על החיים בדיוק כמו שאת יודעת, שתגשימי את כל החלומות שלך והמשאלות שלך, שתהי מוקפת בהמון אנשים טובים שאוהבים אותך, שתהי אהובה ושתחלקי אהבה כמו שאת יודעת. את חברה מדהימה ואני אוהבת אותך וכיף איתך ואת הכי מצחיקה שיש, תמשיכי ככה. וזהו, שתהי הכי מאושרת שיש, ונראה לי שזהו, לא? מה עוד אפשר מזל טוב! יצא לי טוב. לא, זהו. בריאה, וזהו. לא אפשר. חכה שנייה, נתקע לי משהו בסוף. חכה דקה, תן לי רגע לחשוב. מצב. זהו, תבחרי מה שיצא. תבחרי מה שיצא. בואי, עוד פעם אחת, תתחילי את. נו, תתחילי את. טוב, אז רגע שנייה. תן לי לקחת שחטה. איפה הסיגריה שלי? על הספסל צריכה להיות. לא. חייבים לעשות בסוף? בואי נעשה בנפרד. טוב, תתחיל אתה ואז אני אעשה. טוב. לילך היקרה והמקסימה והמצחיקה. לא, אל תגנוב לי. מצחיקה זה שלי. לילך היקרה והמגניבה, המון מזל טוב, אושר ובריאות. עכשיו אני אעשה מהתחלה. נכון, בסוף זה נתקע כאילו. כי את מוגבלת. תודה רבה. לא. אחותי, מזל טוב ענק ליום ההולדת, שתמשיכי לדור קדימה בחיים כמו שאת אוהבת, עם אותה תשוקה, עם אותה אהבה, עם אותה שמחת חיים.
אוהבים אותך מאוד, נשיקות וחיבוקים. ביי. לילכי, נשמה טובה שאת. אני רוצה לאחל לך מזל טוב, עד 120, הרבה בריאות, אושר ואהבה, שתמשיכי עם האהבות הגדולות שלך, עם הספורט, עם הסוסים, עם מיקה, נשמה הטובה שלך, שיהיו לך חיים רגועים, מלאי הנאות, ושהלב הגדול שלך ימשיך לדאוג לכולנו, ובעיקר יעשיר אותך. אוהב אותך, אחותי. 1, 2, 3, 4 לחברה שהיא אור עם לב ענקי, אשת סוסים וחיוך אמיתי, שחקנית נשמה, אין פה ספק. אמא לביאה שכל ילדה הייתה רוצה, יודעת לנחם, לחמם ולשמח, ומי שלצידה חישקל מבין שהוא הרוויח. את אחלה בחורה, זו מחמאה קטנה, כי את שילוב נדיר של עוצמה ורכות עדינה. אז נרים לך היום לחיים של שמחה, כי מי שזוכה בך זכה בברכה. תגידו תודה לצ'אט GPT שכתב איתי ברכה להליכה לנסיכה. זהו, מיציתי, מזל טוב אהובה. חיים שלי, אחות שלי מבחירה, מאחלת לך מזל טוב ענקי. מאחלת לך בריאות ושמחת חיים בלב לעד. שכל החיים שלך תעשי מה שאת אוהבת. שתעשי רק מה שעושה לך טוב. ושתהני מהחיים. מתה עלייך, מתה. מזל טוב. לאמא שלי אני מאחל לך את הכי טוב בעולם. אושר, שמחה, שפע, בריאות, פרנסה ועוד מלא. תמשיכי להיות מי שאת, האישה הכי טובה שאני מכירה, והאמא מספר 1. שתמיד תהיי מוקפת רק בחברים כמוך. אוהבת הכי בעולם. מזל טוב אימוש.